בשוויון. חדש, רגע פרצה, עולה גבוה, יופי של סער. קני וויליאמס נקט מדיניות התערבות, ופאפי טורג'רמן שמר את קטש ימינה. אחד הדברים הרבים היפים אצל עודד זה שהוא הלך שם בסכן של אלכסנדר לאיבוד, כן. הנה מגיע העונש. הייתה מסירה מתוחכמת של וולדמן. תרגיל יפה שלא בוצע כדבעי. קני וויליאמס, שלוש נשות, שתיים מהקו, אחד מהשדה. ומצד שני, קטש. קינדר בולוניה לימדה את כולנו שיעור, אתה לא עוזב את עודד קטש, אתה יוצא אליו אחרי שהוא מקבל חסימה. ירושלים שכחה את השיעור הזה. כבר שלושה. הוא נחטף על ידי שלף, אפשר לרצה עבירה, אבל לא הייתה עבירה. הרדו של קטש, לשלוש נקודות, עוד אחד. מסירה נהדרת של גור שלף, שראה את קטש ונתן לו את הכדור, הקהל רוצה עבירה, אבל זה לא משנה, בינתיים. מי שעושה נקודות בהתקפה מתפרק. ומדבר על במשחק ההגנה, על כך שלא צריכים לאפשר לקטש כל כך הרבה שלשות, בכלל להגן על קו השלוש של הפועל ירושלים, ובמשחק ההתקפה, יותר מההתקפות האלה שנתנו, שמשכו שחקנים לצד אחד והשאירו שחקן אחד פנוי כדי לעלות לסל. אבל קטש לא הולך לשלושה, קטש לוקח את וויליאמס, את הטיול אל הסל. עודד השתמש בו בחוכמה רבה בשחקנים של ירושלים בתור החוסמים שלו. וויליאמס היה יחד איתו. 4-0-7. הנה, אם הנקודה הזו נכנסת, יש לך הזדמנות לחזור. שימו לב, הנקודה ה-2000 של עודד קטש במשחקי הליגה, הקריירה שלו. הייתי אומר, כן ירבו, אלמלא אני מקווה שהוא יקלה נקודות שנה הבאה במקום אחר. 20 נקודות עכשיו. וויליאמס, המקום היחיד שהוא הכתיב פעם אחת זה בקו העונשין. קטש, 3, לפני. עם וולדמן בפנים. המצבו של קטש בשלשות בינתיים, יש לו 3-3. קטש מקבל חסימה לזריקה גדולה של 3 נקודות. קטש בערב פליאה אדיר מבחוץ. זה מסוג הזריקות המוכרות לנו, שאתה אומר מה אתה עושה, מה אתה עושה, גאון. הייתה זריקה קשה מאוד, אבל לא עודד קטש היום אין זריקות קשות כנראה. 56-56, ויקטור אלכסנדר ביקש לנוח קצת, ופופה יעלה עוד מעט לספר. קטש חופשי לגמרי, הנה העונש. והחופשיות הזאת באה בעקבות חסימות טובות של גבוהים. קודם זה היה אנפל, עכשיו זה אלכסנדר. 5-6 מהשלוש לעודד קטש מתוך 23 הנקודות שלו. דלתה מול בטיס, משחקים עכשיו, תראו מיד אחרינו, קטש קולע 2. לא, 3 נקודות אומר השופט. אלא איך. אלא איך. שלשה שישית לעודד קטש. 83-77. גודס יעלה לשחק. וניגשון רוצה את קטש אצלו לכמה שניות. כן, גם השניות של... ושגודס ייתן קצת את הגנה. פיני מודאג מזה שהגרדים של ירושלים יחזרו למשחק. כרגע הגבוהים פחות מטרידים. קטש משתחרר כדי לברוק. זריקה טובה, סל ועבירה של פאפי טורג'רמן. ושוב ירושלים משלם את המחיר על אותו דבר בדיוק, ניסיון לחטיפת כדור. במקום לשמור אישית נקייה, כמו שקרה להמילטון קודם, פאפי מנסה לחטוף, ואז קטש הולך לסל, אף אחד לא בא מאחורה לעזור. עודד שם. הנה, פאפי הולך כאן לחטיפה במקום לשמור. עודד בא, אף אחד, קני וויליאמס בסוף עם השחקן שלו, אין למצבים שלו. קטש מדייק גם בזריקה הזו, ושוב 4 למכבי תל אביב, דקה ו-13 לסיום. והרבה זמן. תל אביב תנסה כמובן לעשות עבירה עם עודד קולע, לא לתת לירושלים להגיע לפסקת 3. 3 נקודות יתרון, ו-19.6. המשחק סיפק את כל מה שצריך. קטש מעלה ל-2. גם עודד קטש סיפק את כל מה שצריך, 31 נקודות. שוב ירושלים, צריכה שלושה. בפיגור של 3 נקודות כדי לכפות הערכה. 10 שניות על שעון הזריקות. עבירה של קטש, זריקה של אג' בחוץ, גן! וולדמן עם הכדור, הנה עוד זריקה אחת, זה נכנס, והזמן נגמר, והמשחק הזה מסתיים על 2 נקודות, 97 מכבי תל אביב, 95 הפועל ירושלים.
תשמע, קודם כל קיבלנו יופי של משחק, וזה גם משהו. אני גם לא חושב, למען האמת, שלמדנו משהו על הפלייאוף. אש, אתה לקראת אש ה-MVP של היום, אני מקווה שעכשיו שומעים. קודם כל, סוף שבוע זוגי, אתה מקבל מלון ספורט באילת מתנת רשת ישרוטל. אתה יכול ללכת לנוח שם. אמרת לפני המשחק שלא אוהבים אותך ככה, במה לך כל כך, עכשיו כנראה אוהבו אותך עוד פחות. כן, אין שום סיבה שאוהבו אותי. כאילו, הם אולי יופתעו לשמוע, אני אוהב אותם. כאילו, אני אוהב לבוא לפה, אני נהנה מאוד לשחק פה. אווירה מצוינת, אני... האמת, לפני משחקים בירושלים, אני קצת מזניח את ההכנה המנטלית שלי, כי אני יודע שהאוהדים הכניסו אותי כבר למשחק. וזה נחמד, זה אחלה לבוא לפה, זה באמת כיף. כשאין תופעות לא ספורטיביות מצד הקהל, זה באמת כיף לשחק. ובקשר לשחקן המצטיין, כאילו... היה לי משחק אישי טוב, כן, רק שנראה לי ש... מבחינתי השחקן המצטיין זה גור שלף היום. אבל זה בגלל שהוא חבר אישי שלך, אז אתה רוצה... לא, לא, אז זהו, זה מאוד מאוד קשה במצב שלו לעלות. הוא השנה לא קיבל הרבה דקות, לא קיבל הרבה צ'אנסים, הוא גם לא הרגיש כך טוב עם הגב, דיוויד לא שיחק היום, כאילו הוא צריך לבוא להחליף אותו, אין לו מחליף. ודווקא במשחק הזה חשוב וגדול, במשחק חוץ, הוא היה פשוט גדול. הוא עשה את הדברים הקטנים שעזרו לנו להיות גדולים. מהבחינה שלכם, הגעתם למשחק הזה, והייתה תחושה שאחרי כל הלחץ שהיה בקינדר, באתם ממש רגועים כאילו להעביר את המשחק איכשהו, וזה הלך לכיוון הטוב. לא, שיחקנו... יש נפילת מתח אחרי קינדר, הייתה נפילת מתח, השישי שבת היה קצת... מחשבות על מה שהיה, פלוס איזו רגיעה מסוימת, ואתה יודע, לפעמים... לא משנה איך דברים נגמרים, טוב או רע, השלב שאחרי הוא קצת יותר רגוע ושלב. וידענו שמצפה לנו משחק קשה פה. המשחקים היותר קשים נגד ירושלים עוד לפנינו, ככה שבאמת לא צריך יותר מדי להתלהב מהמשחק הזה, ולבוא מוכנים למפגשים הבאים. רגע אחד, אני צריך רק להזכיר שוב, אם לא שמעתם, אז סוף שבוע זוגי במלון ספורט באילת, מתנת רשת ישרוטל. לעודד קטש, תודה רבה, MVP. תודה לכם. תודה רבה. אהבתי את הפרגון שלו לגור שלף, אני חושב שהוא גם צודק. כן, אנחנו דיברנו על זה לא...